את הכדור אחורה עם הגב למגרש, מתוך הרחבת החמש, דריבל, לא הרבה שחקנים עושים את זה. הרכש מכפר סבא, פתחנו ואמרנו, הנה התאמנות, הנה השער! אוקוצ'ה עושה את זה, הנה אחת אחת, אמרנו לכם זה היה באוויר. מכבי חיפה משחקת עם עצמה בדקות האחרונות, או במחצית הזו בכלל, והעונש מגיע למרות ניר דוידוביץ' והיכולת המצוינת שלו. אוקוצ'ה מגיע ועוקץ, הנה אחת אחת, האמת בצדק. אוקוצ'ה מנסה לזכות בכדור הזה, פוקולי לא יכול להוציא לו, עדיין אוקוצ'ה, מבצע מצוין של אוקוצ'ה, והכדור בשדה! איזו פתיחה פנטסטית של מכבי נתניה! מכבי נתניה, ביתרון 1-0, מול מכבי חיפה, כאשר אנחנו דקה אחת מן הפתיחה! אוקוצ'ה הגנאי במבצע סולו מרשים, מפרק לבדו את ההגנה של האלופה, מכניע את דוידוביץ', הוא מעלה את מכבי נתניה ליתרון מפתיע כאן ב... אופיר חיים גובר על בוקולי. אוקוצ'ה שם! ואוקוצ'ה זה מסתי! 3-0 למכבי נתניה! השני של אוקוצ'ה! לא יאמן! גוטמן והחבורה הנהדרת שלו פשוט מפרקת את האלופה במשחק פתיחת העונה. איזה חור גדול שם בהגנה של מכבי חיפה, כאשר מכבי נתניה חוגגת שלישי מול רוני לוי העמום. הצגה גדולה של מכבי נתניה. שני כדורים שניבטו למסגרת שלו נעדפו בצורה טובה, בינתיים בן דיין מהעבר השני, אושרי לוי יוצא, עדיפה שלו לא טובה, ועכשיו בונדה בועט, ואוקוצ'ה, וזה 1-0 למכבי נתניה. השלישי של אוקוצ'ה עונה, המבשל הוא לא פחות ולא יותר מאשר הזר החדש של מכבי נתניה, זרו בונדה. שאולי ניסה ליבוד, אבל אוקוצ'ה מקבל את הכדור, ואוקוצ'ה מכניע את אושרי לוי, 13 דקות מהפתיחה, 1-0 לנתניה. לאוין סומבו, בורח מגפני, לתוך הרחבה, והנה השני! ישר! אוקוצ'ה עושה 2-1 בזכות מכבי נתניה, אבל המחמאות, החיבוקים, השבחים לאוין סומבו, מי ששיחק בעונה שעברה בביתר ירושלים, הוא האיש שמייצר את מצב ההבקעה הזה, וכאשר אנחנו נמצאים 7 דקות בתוך המחמאות. עכשיו בונדיה בצד ימין, שכטר מחכה לכדור גם מגיע אליו לפני גונזלס, ואיפה גונזלס, ואיפה שכטר? איזה כדור גדול של שכטר, אוקוצ'ה צריך לעשות מזה. 2-0, אוקוצ'ה! פנימה! מכבי נתניה משחקת כדורגל גדול! והיא מובילה כאן בצדק! שכטר את אוקוצ'ה! מהממים את אג'י וחזן! תראו מה שכטר עושה לגונזלס! איזה כאב ראש! איזה כדור! אוקוצ'ה מחכה, מסדר לעצמו את המצב, ויורה פנימה, נתניה 2, אשדוד 0, 20. בונדיה מסובב, אג'י יוצא וחוזר, והכדור הולך פנימה! אף אחד לא מבין איך, אבל אוקוצ'ה יודע את התשובה. הכדור של בונדיה מסובב החוצה, מבלבל את אג'י, והנה מגיעה נגיחה, ואג'י מוציא את השלישי מהרשת. הגנאי יוצא, חוזר ומצטער. שער שני של אוקוצ'ה, נתניה. צ'יליאני כמחליף להופעת בכורה שלו בליגה הישראלית, אבל הכל הסיום היה של נתניה. בתוספת הזמן, טאג המעביר למרכז, ואוקוצ'ה עושה מזה 2-0. ניצחון בהחלט מוצדק לנתניה, שהייתה עדיפה לאורך כל 90 הדקות. נתניה של עטה משיגה ניצחון שלישי בארבעה משחקים. אופיר חיים מנסה להריץ עכשיו את אוקוצ'ה, ואוקוצ'ה עובר את השוער וישר! 1-0 מכבי נתניה, ועוד מכבי תל אביב מנסים להתאושש מהפציעה של מישאלוב, שמאוד מאוד הטרידה אותם. כל הזמן המבטים מופנים לעבר
הקפים שם הוא מקבל טיפול. נתניה מצליחה בפעם הראשונה הערב לחדור את ההגנה של מכבי תל אביב, ועשתה את זה יפה, ו-1-0 למכבי נתניה, שער מספר דרך על הזריקות, זריקות החוץ של מדיין, מגיעות עמוק עמוק לתוך תיבת החמש, הפעם הולך קצר אל שכטר. אוקוצ'ה עם הסיבוב, עם השער! אופיר חיים מוריד מצוין לאוקוצ'ה. היגינס בא בטענות שהקבוצה לא הייתה ערוכה כראוי להוצאת החוץ, אבל נתניה מובילה 2-1. עם השער הזה של אוקוצ'ה. מדיין רוצה מישהו קרוב אליו. מקבל בסופו של דבר את שכטר בתוך הרבה. שכטר עם הסיבוב. שכטר גם מכין. אוקוצ'ה. פנימה! 3-1 נתניה. אתה רואה שכטר? כשמוסרים, יוצאים מזה דברים טובים למכבי נתניה. שער עשירי עונה של אוקוצ'ה. אגב, 7 מעשרת השערים האלה הופקו מחוץ לקבוצה. בן אדם פוגע טוב יותר. בחוץ. עכשיו כהן בתוך הרחבה, והנה! עד אפס! אוקוצ'ה, למכבי נתניה. מזל טוב, אוקוצ'ה! זה קרה לו השבוע, נגד הטוטו, מול מכבי הרצליה. אוקוצ'ה הוא זה שכבר, עכשיו הוא משאיר ומקבל ויכול לעשות 2-0 וזה בלוס! אוקוצ'ה מתחיל לסגור את הפערים שהוא פתח בתחילת העונה, 2-0 כל החיים בנתניה. הרצף של נתניה עם ימבולסקי מול דואני, משאיר את זה לאוקוצ'ה. אוקוצ'ה מנסה להשתחרר וזה ברשת! איזו בעיטה נהדרת של אוקוצ'ה! אבוקסיס ראה כבר בצד השני אולי שער יתרון של הפועל תל אביב, אבל אחרי השטות של אופן באה המתפרצת שהוציא ימבולסקי ומסיימת בשער מצוין של אוקוצ'ה. מכבי נתניה חוגגת יתרון חוץ בבלומפילד מול הפועל תל אביב. תראו את אוקוצ'ה, הוא מסדר לעצמו את המצב, הניף את הרגל ושולח כדור נהדר לפינה. נתניה 1, הפועל תל אביב 0. כן, וזה מה שציפינו שנתניה תעשה. הפועל תשלח שחקנים קדימה ונתניה תנסה במתפרצת. התנועה של ימבולסקי משכה את רני דואני איתו והשאירה את אוקוצ'ה לבד. לא היה אף שחקן של הפועל בהגנה שניסה ללחוץ אותו. אוקוצ'ה בעט נהדר לפינה הימנית של עניימה, לא היה לו שום סיכוי להגיע לכדור. מאיר, שר בדקה הזאת, יהיה לנו פה משחק לדעתי. התקפה הזו עושה, הוא מגיע עכשיו לרוזנטל, בעמדה טובה, החליף כיוון טוב מאוד. הנה זה בא, שר! שר של אוקוצ'ה, בתוספת הזמן. 1-0 נתניה, עבודת הכנה מצוינת של סניר גואטה מצד ימין. כדור חד וחזק, ואוקוצ'ה הגנאי. מכניס את הרגל וקובל שער מצוין, שער מספר בעונה, שער ניצחון קרוב לוודאי. אני כמעט בטוח שאולי היה פה נבדלון קטן, מה אתה אומר? נבדל ממש לא היה פה, אבל עד כמה הגול הזה שקיבלה מכבי תל אביב מראה למה היא במצב שבו היא נמצאת. כמה לוזרים הם יכולים להיות לקבל גול בתוספת הזמן אחרי משחק כל כך גרוע, גם שלהם וגם של מכבי נתניה, שמישהו מהם היה לוקח אחריות ושומר על הכדור. אבל פה אנחנו רואים את השער של אלמוקר, שדרך אגב ניסה לבעוט לשער, אבל אוקוצ'ה דחף את הרגל שלו כמו שצריך. והתחיל את הגול, שכטר. רוזנטל מוסר יפה מאוד ימינה, אין נבדל כמו שראיתם, היה קו אחד ברור לגמרי, ואפשר גם לבדוק את זה על קו ה-16. ממש מצב של קו אחד מדויק. יופי של כדור רוחב, יופי של שער של אוקוצ'ה, והמשחק... והנה הכדור הזה נכנס! אוקוצ'ה! דודוביץ' ושחר לא יודעים מאיפה זה בא להם! נתניה 1, חיפה 0, 24 דקות מן הפתיחה. לזה קוראים גול משום מקום! הוא מוציא את ישראלביץ' מתפרצה, ואני לא יודע מה יש שם. לא שהוא לבד משחק, אבל הוא כוח מאוד רציני בקבוצה. רק בן 25. קיויו,
לשכטר. משחק גרוע מאוד של שכטר היום. מאבי עם הגבה, ואיזו עדיפה של לויטה, ועכשיו זה ברשת. אוקוצ'ה עושה 1-1, דקה 82. הגבה נהדרת של טל מאבי, מחזיר על הטעות שלו בשער הראשון. יויו נוגח, סוחט עדיפה גדולה מלויטה. אבל לויטה כאן, היה צריך את החברים שלו שיעזרו לו, והם לא עזרו לו. תראה את ההגבה שמוציא תחת לחץ. איזה הגבהה, הגבהה מצוינת. ופה אתה רואה את קיויו כשהוא רוצה, וכשהוא בא נכון לכדור, וכשהוא נלחם באמת כמו שצריך. הוא עולה על כולם ודוחף את כולם ונוגח למשקוף. באוקוצ'ה ניצל את הכדור החוזר ועשה 1-1. פה הגנה, החמנו לה כל כך. החמנו פה, אבל פה השוער היה חייב לקחת את הכדור הזה. בואו נראה. לא, הוא עודף את זה למשקוף, הוא לא יכול להגיע לכדור. הוא עודף, אבל הוא המשיך להיות שם ליד הקורה, במקום לחזור לאמצע השער. 2 דקות עברו, אושרי גיטה שלח את אוקוצ'ה לאחד על אחד מול השוער, ובמשחק הבכורה שלו בסכנין סידר יתרון ראשון, 1-0. אוקוצ'י, לזכות בני סכנין, לוזון עם ההגבהה. הנגיחה הזו מוצאת את השוער לא מוכן. הנה אוקוצ'ה, והנה השוויון! אוקוצ'ה עושה 2-2 אחרי טעות גדולה של דרגוסלב יבריץ', ואוקוצ'ה הולך לקהל להגיד ברוכים הבאים. 2-2. תראה את ההגבהה הזו, ותראה את היציאה הגרועה של יבריץ', יאיה פטי נוגח, ואיך מכאן מצליח לכבוש, הכדור נוגע בטולי ג'ונסון, קופץ מעל יבריץ', ועושה שוויון, 2 בין מכבי תל אביב לבני סכנין. ושוויון צודק, מכבי תל אביב בחצי השני, התחילה את החצי, הייתה לה הזדמנות מצוינת לעלות את התוצאה ל3, ולא ניצלה את זה. תופס מקום בעומק, סכנין עושה את זה לאט מדי, אין סומבו, מנסה לשלוח את אוקוצ'ה עכשיו, אוקוצ'ה מקפיץ את זה, וזה הולך לרשת! 1-0, סכנין, איזו שטות של שמוטולסקי, השוער הפולני, ואוקוצ'ה עם השני של העונה, איזה שער מפתיע, 12 דקות במשחק, סכנין עולה ליתרון 1-0. לא הרבה אוהדים עשו את הדרך מסכנין, הם מאוד מאוד מוכזבים מהקבוצה שלהם, ועכשיו הם זוכים לקצת נחת. הנה הכדור של אינסומבו, שולח את זה לאוקוצ'ה, גונזלס חולם, תראו מה עושה שם אוטולסקי. הכדור הזה נכנס, אפילו אוקוצ'ה לא כל כך מאמין שהוא הגיע למצב הזה. 1-0 לסכנין, אנחנו בדקה 12 למשחק. הנה אינסומבו, רואה את התנועה של אוקוצ'ה, שולח לו את הכדור, גונזלס מאפד אותו, שמוטולסקי עם יציאה פשוט איומה, ו-1-0 לסכנין. מחזיר את זה לחמד גנאים, אבל הכדור שלו עכשיו לא מדויק, וורמוט מוציא את הפועל תל אביב להתקפה. אל סמואל יבואה, לא מדויק, עזריה עושה עבודה טובה, לחלית חלילה, לא בנבדל, יכול לשלוח את הכדור אל הרחבה. אוקוצ'ה, בוא את פנימה, איזה יופי, צדק, צדק, תרדוף, והשאר הזה עושה צדק עם המשחק הזה. כי בני סכנין הייתה טובה יותר, כי בני סכנין החזיקה בכדור, סיכנה את השער, והשער הזה לתפארת מוצדק לחלוטין, 1-0. עזריה מתחיל את העבודה הזאת, עבודה מצוינת שלו, לחלת חלילה, ששולח את הכדור הזה לרחבה, ואוקוצ'ה מסתובב ויורה לרשת. יופי של שער. תשמע, קודם כל שער גדול, כשאנחנו רואים שיש הרבה תנועה בתור הרחבת ה-16, זה מתחיל דרך עזריה שמחלץ כדור עם תנועה נהדרת של חלילה. תשמע, אוקוצ'ה מקבל את הכדור, עוצר אותו כמו גדול, לוקח את הכדור ברגל עם סיבוב נפלא של חלוץ, ועם רגל שמאל הוא בועט, ואני אומר, אין שום סיכוי ממרחק הזה. ומאיר כהן עודף את הנגיחה הזו של ישראל לויץ'. עבודת הגנה מצוינת של מאיר כהן מול האיום של ישראל לויץ', ועכשיו זה הוצג גיא.
אוקוצ'ה פנוי, וזה בלשת! 1-0 לסכנין, אוקוצ'ה מגלגל את הכדור הזה פנימה, מכבי תל אביב כמעט מבקיעה בעבר השני, והנה היא סכנין יוצאת לה מתפרצת, העורף של מכבי תל אביב פרוץ לגמרי, ואוקוצ'ה שולח את הכדור הזה פנימה. תראו, רק שני שחקנים נשארו שם בקו האחורי. צגה עם פעולת ההכנה המצוינת, ואוקוצ'ה לא מתבלבל, שומר על שקט, והכדור הולך עמוק אל תוך הרשת של מכבי תל אביב. גול ענק של אוקוצ'ה מהטעם הפשוט, זה גול של חלוץ. בכדור הראשון שטל חן מעיף לכיבול שלו, מתייצב כמו חלוץ אמיתי, משתלט על הכדור ומוריד אותו לצגה. צגה היא בהחלטה מצוינת, משנה כיוון ונותן לו... כאן בסכנין, כמעט 2,000 צופים בדוחה, ועכשיו פנימה, 1-0. אוקוצ'ה, שערו החמישי במדי סכנין, הוא חולף כאן בקלות מירנאי, מחליק מתחת לגנישה של עמוס, פנימה! 1-0 סכנין! עוד מבט מהזווית הזו, אפשר לראות את השער היפה הזה של אוקוצ'ה. יש השראה לכישרונות הצעירים שצומחים בלי הרף בשכונה ומגיעים ללבוש את חולצה הכתומה. הנה שער! של סכנין, אוקוצ'ה עם הריצה הזאת באלכסון, מגיע בתזמון מצוין אל הכדור. שחקני ההגנה של בני יהודה עמדו והסתכלו, ואוקוצ'ה ממשיך במסורת הכיבושים הנפלאה שלו בבלומפילד. הוא עושה עכשיו אחד גם בגביע נגד בני יהודה. גם הבוראיה עולה למעלה, חמד גנאים מעלה את זה לברו של הבוראיה, נוגח פעם אחת אוקוצ'ה, פנימה! 3-1 לסכנין. אמרנו שגם הבוראיה שיודע לנגוח עולה למעלה, אז הוא נוגח פעם אחת, הוא קוד שלום מכוסה, והוא כובש את השישי שלו. הנה הנגיחה של הבוראיה, הוא קוד של קו החמש לרשת הגבוהה ופנימה, 3-1 לסכנין. קודשה קבעה שנגד אשדוד גם בסיביב הראשון, אז אשדוד ניצחה 4-2. שער יפה, שטויקיץ' לא יכול לעשות שום דבר. את הגול של גומז. 3 דקות חולפות, שוב אקו בהתקפה, סימן טוב עם כדור ארוך. סימן טוב ומצוין, חשוב לציין. נכון, ובן מרטין, 2-1 של אוקוצ'ה כמובן, בן מרטין מבשל לאוקוצ'ה, 2-1 לאקו, אייזיק אובודו בשמו המקורי. אוקוצ'ה נצרת, וכך מבקש הקהל של אחי נצרת, גם בנצרת, ויאללה הפועל אקו, סימן טוב, כדור טוב, איזה שער של אוקוצ'ה. איזו עבודת הכנה נהדרת ואיזו התקפה לתפארת להפועל אקו. ה-26, הפועל אקו 1, אחי נצרת 0, אוקוצ'ה, זה האיש שמקפיץ כאן את האוהדים עם שער שלישי העונה, שער שמעלה את הפועל אקו בקו התחתית ליתרון על אחי נצרת, 1-0 לקבוצה של ירון אופנבוים. זה מתחיל מימין, עובר דרך שחר סימנטוב שמזהה את אוקוצ'ה פנוי, אוקוצ'ה מהאוויר! לא מותיר שם דיל של סיכוי לז'וסלן מייבי.
אמרנו פורצה נצרת. הופקה פורצה אקו, וגם צהוב. אוקוצ'ה. כדור טוב של סימן טוב. עכשיו אוקוצ'ה, אוקוצ'ה עובר. זה יכול להיות השוויון. זה יהיה השוויון. כן! רואי דיין המחליף. קובע כאן, אחת אחת, עבירה לא הייתה כאן, הייתה נגיעת יד, זה צריך להיות אדום לדלה אנוגבה, הוא נוגע ביד מחוץ לרחבה, זה היה צריך להיות כרטיס אדום,